שלום, קוראים לי עדן ואני הולכת לעשות איתכם סליים. ואת כל הדברים שאנחנו צריכים לסרט הם ג'ל כביסה, דבק נזלי, כפית, כף, כל מה שיש לכם בבית, העיקר שאתם יכולים איתם לערבב. צבע, אני בחרתי צבע ורוד כי זה הצבע האהוב עליי. וקופסה, עדיף ריקה. אז אני לוקחת את זה, פותחת את הדבק, שם את הכמות שאני רוצה. רגע. רואים? רגע, אני אראה לכם. תראו. רגע, שים את זה קצת. זהו, שם את הקולה. עכשיו אני לוקחת את הכפית ומערבבת אותה. וזה מה שיצא. אני לוקחת עכשיו את הצבע, שפכת. רגע, אוי. רגע. נו, מתי תצא? שים הקו, מתעמר, כבר מתחיל להיות הוורוד. רגע, אני אראה לכם. כמעט ולא יראו לבן. הנה, אני אערבב עוד קצת. אוי, נפל. אני סוגרת את הקופסה. נערבב עוד. עד שבצדדים גם לא יראו לבן. אני עכשיו פותחת את הג'ל כביסה. נפל ככה וישפכת. אוי, קצת נשפך אבל זה לא נורא. ואני מערבבת וכל פעם, רגע, אני מערבבת וכל פעם צריך לשים קצת. את הקולה וסוכרים. מערבבת עד שכבר לא יראו
מרגישה בידיים. בלשה. הוא כבר מתחיל להיות גושים ואני לא רוצה את זה. רגע. אחת עוד פעם את הדלת. ככה. עוד קצת. ככה. רגע. עכשיו אתם רואים? יצא לי סליים. אבל אם אתם רוצים תירשמו לאתר שלי. אני מרגישה אותו קצת. הנה אתם רואים. ואיך אני יודעת שהוא מוכן? אני פשוט לועסת אותו ככה. כמו מסטיק ורוד כזה. הרבה מסטיק ורוד. ככה. ותודה אני מקווה שנהנתם אני מקווה שתעשו לי למטה לייקים. אז ביי ביי.